אתה לקחת לי את אמא, את אבא, את כל הדודים שלי, אתה מעלה אותם לארץ, ואתה משאיר אותי עוד פעם. החלטתי לשים קץ לחיי. שמי וורקו. וורקו באמהרית זה בעצם זהב. נולדתי באתיופיה. אחרי שנתיים בערך אמא שלי הלכה לעולמה, וכשהייתי בן 10, אבא שלי גם הלך לעולמו, היה מאוד חולה. אני לא זוכר שמישהו ניגש אליי וחיבק אותי ואמר לי, יהיה בסדר. אחרי שאבא שלי נפטר, עברתי לדוד אחר, והיו לו 4 ילדים. והיה מאוד קשה לילדים, אנחנו היינו רבים. בן דוד שלי אמר לי, תקשיב, יש לך דודה מצד אמא, תלך לגור איתה. בגיל 11 אני מצאתי את עצמי שוב פעם, מתחיל לחפש בית אחר, והלכתי לדודה שלי. לאחר כמה חודשים היא קבלת אישור לעלות לישראל. אני התחלתי לבכות עוד פעם, משאירים אותי, ואין לי שום אופציה אחרת עכשיו, עוד פעם לחפש מקום. זו הייתה פעם ראשונה שאני מקבל החלטה ולוקח אחריות להיות לבד. עכשיו לא היה לי כסף, אז התחלתי לעבוד במכון כושר. אין איזה אמא שבאה, מחבקת אותך בבוקר, נותן לך נשיקה, אומר לך, קום בני, לך לבית ספר. אני צריך להשכים את עצמי, לקום, ללכת לעבוד, ולאחר מכן לעלות לבית ספר, רק אני. כמה ילד יכול. קרסתי, הייתי חולה מאוד, לכן חזרתי לבן דודה שלי. עכשיו היה לי ממש טוב עם בן דודה שלי והילדים והמשפחה, עד שיום אחד הם גם מקבלים אישור לעלות לישראל. אני עוד פעם מרגיש שאני נשאר לבד, למרות שעכשיו היה לי נוח, היה לי טוב. בן דודה שלי ואשתו קיבלו החלטה. כל עוד שהילד הזה לא יעלה איתנו, אנחנו לא טסים. የሚረከብ አካል የለም ስንል ኤምባሲ ኃላፊው እስቲ ለማንኛውም ትንሽ ቆዩ ፋክስ ላድርግለት ብሎ ፋክስ አድርጓል። ምላሽ ነው አሁን ያለ ልጅነ ምላሽ ሲባል ደግሞ አሁን እኛ በርግጥ ትንሽ ቤተሰብ አሁን ችግር ሆኗል። ምን ሄደውን ወደ ኋላ ቀረነ የምንሄደውን እስካሁን እንዴት ወደ ኋላ እንተናለና ትንሽ አሁን ኩታራውም አሽከሩ በጣም ተምረኛል ያለው לאט כולם מאבדים את הסבלנות. בחודש השני כבר התחילו הילדים גם להתעצבן. כל הזמן היו אומרים לי אתה אשם. እነሱ በመቅረታቸው እኔ በጣም ቀርብሎኛል። ምክንያቱም እኔ አንድ ነኝ ግን እነሱ ግን 7 ሆኖ መቅረታቸው በጣም פשוט הייתי בוכה, מתחנן. אשם, אני אומר, למה אתה עושה לי את זה? מה אני עשיתי לך? אתה לקחת לי את אמא, את אבא, את כל הדודים שלי, אתה מעלה אותם לארץ ואתה משאיר אותי עוד פעם. החלטתי לשים קץ לחיי. אני אכנס לכביש שמישהו ידרוס אותי. מהבוקר אני בוכה באמצע כביש. והנהגים היו צופרים ואומרים לי, אתה משוגע, תצא. אני אומר להם, זה מה שאני רוצה, שתדרסו אותי. וכבר התחלתי להתעייף. ואני רואה איזה עץ ענק. טוב, אני אלך, אני שם מתחת לעץ, אני ארגע, אני אצבור כוחות, ופשוט אני בריצה, אני אכנס לאיזשהו רכב. כשאני יושב מתחת לעץ, אני נזכר בסיפור של רבי עקיבא, שאומר הכל לטובה. שם, מאותו רגע, אני מחליט להגיד הכל לטובה. אני מנגב את הדמעות שלי וחוזר הביתה. עד שיום אחד הטלפון של בן דודה שלי מצלצל, ואומרים, מזל טוב, האישור של וורקו הגיע. וזו הייתה שמחה ענקית עצומה. אני הגשמתי את החלום של ההורים שלי, שלא הגשמו, שלא זכו. עכשיו אני עולה לישראל, אני נשקתי את האדמה, בכיתי מהתרגשות. אנחנו מגיעים למרכז קליטה בעפולה, בכיתה י"א. אני מקבל זימון, כמו כולם, צו ראשון. חשוב לי להגיע ליחידה מובחרת, ומשם לצאת לקצונה. אחרי כמה חודשים מתקשרים להם מבקו"ם חיפה. יש לך פטור מצה"ל, כי אין לי אף אחד, אני לבד. פחדו לקחת אחריות, ובאותו רגע פשוט התחלתי לבכות. פתאום ניפצו לי את החלום. אמרתי לו, תשמור את הפטור, אני מתגייס. מתקשר לצבא, שולח המלצות, פשוט מציק להם. עד שהתקשרים אליי, אומרים לי, וורקו, אתה יכול להתגייס. עשיתי קורס מנהל רשת, והתקבלתי ליחידת ממר"ם. תפקיד משמעותי מאוד שעשיתי. הלכתי למפקד שלי, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה לצאת לקצונה. הוא אמר לי, תקשיב, וורקו, אתה מתנדב, אתה כבר עשית שנה, עוד שנה אתה מסיים. אמרתי לו, לא, אני רוצה לצאת לקצונה. נכנסתי לבד אחד, גם שם לא היה לי פשוט. העברית, זה היה אתגר עצום בשבילי. כל הזמן הייתי נכשל במבחנים. כשהמפקדת שלי באה אליי, עושה לי, תקשיב, אתה נכשלת, זה החברים שלי, אומרים, תקשיב, הוא לומד כל הלילה. הוא משתדל. וככה אני מסיים את בד אחד, הופך להיות מפקד בגלילות. תוך כדי נכנסתי לקבע והתחתנתי עם אהובת ליבי, טפו. נולדו לנו 3 ילדים. לבן הראשון שלי קוראים לו לידור. אף אחד לא חשב בכלל שאני אשרוד, שאני אהיה בחיים. כשהייתי באתיופיה ילד יתום קטן, כשהוא נולד, בעצם אני אומר לעולם, אני קיים ויש לי עוד דור.
במהלך השנים האלה גם התחלתי ללמוד משפטים, ולאט לאט הבנתי שזה לא אני, זה לא מה שמעניין אותי. יותר מעניין אותי לעזור לאנשים בכאבים שלהם, במה שמעכב אותם, במה שסוגר אותם. ולכן הלכתי ללמוד אימון. אני מאמן כבר 2 אני מאמין שהכל מתחיל בי. כילד יתום שגדל ללא שום דבר, אני יכולתי לבחור כיוון אחר של החיים. אבל אני בחרתי להתמקד בהצלחות, לא לברוח, להתמודד עם הכאב ברגע שאני שלם עם עצמי, ואני יודע שהכל זה אני ולא אנשים אחרים או האשמות אחרות. אנחנו מתקרבים לייעוד שלנו.